ימות השבוע, כתבה ריקי זקן. שישה ימים נספור, יום יום נעבור, נהנה, נלמד, ניצור. יום ראשון, שבוע מתחיל, יום שני, בא אחריו, בגיל. יום שלישי, העושר רב, יום רביעי, רץ אחריו. יום חמישי נמהר, יום שישי מחר, יום שישי, קצר. וכולם מתכוננים לכניסת השבת בשמחה. יום שבת בא לברכה, לשלום ומנוחה. מחר נתחיל מההתחלה. אחרי שבת ושוב ראשון, מתחילים מחדש את הפזמון. שישה ימים נספור, יום יום נעבור.